כדאי לקנות מעריב, כי מבצע המספר הזוכה חוזר ובגדול. קונים מעריב, מחפשים את המספר הזוכה, וזוכים בכל ערב בסיטואן או בפז'ו או בכרטיס טיסה לחול, ועוד אלפי פרסים משגעים. ההגרלה בכל ערב בין 9 ל-9:30. השבו בבית עם מעריב ביד, והמכונית כבר תגיע לבד. ממש בשנייה הזאת, מיליוני אנשים בעולם אוכלים, שותים, נהנים. ממש בשנייה הזאת, וגם בזאת, וגם בזאת, וגם בזאת. נסטלה, חברת המזון הגדולה בעולם, עכשיו בישראל. חסמבה בשירות עקוב אחריי. חסמבאים, עוקבים אחריי. אמר ירון זהבי באומץ לב. אלי מלך זורקין הרשע? מה פתאום יהיה מלפפון רזה? החבר'ה צחקו מן הבדיחה המוצלחת. חסמבאים, שיחות הטלפון שלי עוקבות אחריי. זהו שירות עקוב אחריי של בזק. מה זה עקוב אחריי, מפקדי? אם אני מחכה לשיחה חשובה, או אם הרמטכ"ל רוצה לפטפט איתי, אני לא צריך להישאר בבית. אני יכול להעביר את שיחות הטלפון שלי לכל מקום שבו אני נמצא, גם לטלפון הנייד בג'יפ. חסמבאים, תדרוך. חייגו 72, חכו לפי של קו, חייגו את המספר שתהיו בו מעכשיו. חייגו 72, חכו לפי של קו. לביטול ההפניה חייגו 73 וחכו לצליל האישור. הלו, בתיה. בזמן המקלחת מתחילה מתקפת חומצית על השיער, אוקיי? כמעט תפיסת הבוס. מה זה? זה בלוקים. אני רואה שזה בלוקים, אבל זה לא איתו. מה איתו? מה איתו? לא איתו, לא קונה. הלכתי לבחינה. הייתי גדול, אם הייתי לומד, לא הייתי שוכח את הכל, הכל שכחתי. אני התכוננתי להרבה יותר שאלות מן החי. האמת היא שקצת נלחצתי. וואה. פתאום הבנתי שאני רוצה להיות דוגמן בעצם. תלמידי קידום אינם זקוקים לתירוצים. קידום, לך תצטיין. ועכשיו, כולם ביחד. קל גרון וקל בגרון, הולכים עם הענקים מאמריקה, אופיס דיפו וסוללות אנרג'ייזר. איתו, מבודד מחום, קור, רטיבות, רעש ואש. רק באל על לטוס לאמריקה זה פשוט כמו לומר, אל על, עולם, אל על. באל על אתה יכול לטוס בלילה ב-747-400, ליהנות ממסך הווידאו האישי ולהגיע בבוקר. או לטוס ביום בטיסת נונסטופ ולהגיע בערב. אתה יכול לנחות בקנדי או לנחות בנמל התעופה המודרני עם ניוארק ולהנות מטיסות המשך נוחות לכל ארצות הברית. לבחירתך 3 טיסות בכל יום. אל על, מספר אחת לאמריקה. ניתן להשיג ברשתות המשביר לצרכן, השקל ובחנויות המובחרות. רינוק, איזה עולם נפלא, רינוק, רינוק של דנונה, איזה עולם נפלא. ועכשיו חדש, פרינוק קל, 0% שומן בשני טעמים נפלאים, תות ואפרסק. ומה בדפוסים? יצפן מכניס את כל המדינה לבוס. דפוסים של טיפקס. ופזית הקטנה מכולם. וככה, למדתי חינוך. דפוסים, תוכנית שלא מפספסים. שלוש נשים שהפחד לא עוצר אותן. סירנות, שוטרות מינים חדש. בימי שני, של מ-11 בדצמבר. ראשון, דודו טופז. מתחייב לעשות מה שאף תוכנית טלוויזיה עוד לא עשתה. ראשון בבידור, בשידור חי, שידורי קשת, ראשון 8:30. רביעי בשיקגו הופ. Why is no one wearing pants? What difference does it make? שיקגו הופ, רביעי, הפרק האחרון בעונה. מה קורה כשתאומות שהופרדו בילדותן נפגשות במקרה בגיל 14?
מה קורה כשהן מאלצות את ההורים שלהן להתאחד למשפחה אחת? There's only one bit. ומה קורה כשההורים, מה לעשות, ממש מתאהבים זה את זה? הכל קורה בתאומות, יום שני, 5:30 כמו שעון, בחינוכית 2. שלישי בתל אב, ב8:30 רמת אביב ג', אהבות, בגידות, כוח, כסף ותככים בעולם האופנה הישראלי. ב9:15 עובדה עם אילנה דיין, משדר מיוחד במלות 30 למותו של יצחק רבין. וב10, מה המשותף לרפול, גליה תעריב איפה הילד. לילה גוב עם גידי גוב בשידור חי. שלישי בתל אב, אתם לא לבד. Well, good morning. Red. Better. נכון זוכה. Ladies and babies, טיטולים, דקים רגיל. So good. חדש מחוגלה, הטיטול הכי דק שיש. טיטול שסופג יותר מכל טיטול אחר. היחיד עם בטנה קטיפתית מיוחדת המגינה על אורו העדין של תינוקר. טיטולים דקים רכים עם הבטנה הקטיפתית. פרינוק, איזה עולם נפלא. פרינוק של דנונה, איזה עולם נפלא. ועכשיו חדש, פרינוק קל, 0% שומן בשני טעמים נפלאים, תות ואפרסק. קסקסים? פירידקס טיפולי של דוקטור פישר. זה בדוק. ילדים זה עם. רוצים לקנות את כל העולם. הילדים, אמא תקני לי ואמא תקני לי. מה אני, ארנק ענקי עם פה ואוזניים? מה אני, כספומט עם רגליים? אז ישבתי, חשבתי ומצאתי פתרון. קניתי להם את הקניון. חדש מקודקוד, הקניון. נכנסים לקניון ומי שמצליח לבזבז הכי הרבה הוא הזוכה. הקניון של קודקוד, המשחק שיקנה אתכם. כולנו ביחד. הולכים עם הענקים מאמריקה, אופיס דיפו וסוללות אנרג'ייזר. יום אחד אתם תזכרו במילה הראשונה שלהם, בחבר הראשון. ומעכשיו גם בצעדיהם הראשונים על המחשב. קומפי, משחק המחשב האינטראקטיבי הראשון המתחבר למחשב הביתי שלכם. קומפי עוזר לילדיכם ללמוד דברים שבהם ישתמשו כל חייהם. קומפי משלב מקלדת ייחודית עם מגוון סרטים אינטראקטיביים, מיועד לבני שנה עד 6. קומפי, לילד החשוב בעולם. לא עשיתי כלום, לא למדתי, לא התכוננתי, לא ניגשתי, הכשילו אותי. חשבתי, שום דבר לא יצא. דווקא ידעתי אחלה את החומר, אבל התרגשתי. אני בחור רגיף. תלמידי קידום אינם זקוקים לתירוצים. קידום, לך תצטיין. אמרת לנו שאת רוצה טמפון בלי מוליך שיהיה נוח. אז יצרנו בשבילך את טמפץ, טמפון בעל קצה ייחודי להחדרה קלה. רצית טמפון שיהיה נוח לשימוש, אז יצרנו שקע בבסיס הטמפון והוספנו לו עטיפה מישית רכה. טמפוני טמפץ החדשים, הטמפונים להגנה ונוחות מרביות. חשבנו שהגיע הזמן שתקבלי בדיוק את מה שאת רוצה. טמפץ, חדש מבית טמפק. ממש בשנייה הזאת, מיליוני אנשים בעולם אוכלים, שותים, נהנים. ממש בשנייה הזאת,
וגם בזאת, וגם בזאת, וגם בזאת. לך לעולם נעים יותר. נסטלה, חברת המזון הגדולה בעולם, עכשיו בישראל. קלגרון, תבליות מציצה היחידות ללא סוכר, להקלה של כאבים בדלקות בגרון. קלגרון וקל בגרון. בנצי בעקבות האהבה, יודלה בעקבות הבחורות, ג'ורג'יאנו בעקבות החתן שברח, והמאפיה בעקבות כולם. הרימו עוגן, מחר 10:05 סינמה 2, תלת. השבוע במוסף השבת, הצדפות מחוץ לארץ, השוקולד המוכר מכאן, המחירים מעולם אחר. מעדניות יוקרה, כולם יכולים להיכנס, העשירים יכולים גם לקנות. טעם של חול, מוסף השבת, ב8. בסוף שנות ה-70 הקימה קבוצת אידיאליסטים יישוב שיתופי בגליל המערבי. מאז נעלמו האידיאלים ונשארו הנוף ואיכות החיים. על כל אלה, במקום קטן, קורנית, ביום ראשון, בחצות בחמש דקות. שלושים יום בלי יצחק רבין. חדשות ערוץ 2 מלווים את אירועי הזיכרון. ב-3, טקס ההזכרה בהר הרצל, ומ-10:50, עצרת הזיכרון הממלכתית בבנייני האומה, במסגרת תוכניתו של רפי רשף. 30 בלי רבין, יום שידורי מיוחד. שלישי בתל אב, ב-4, פרק נוסף בסדרה היפים והאמיצים. ב-6:30, הפרק האחרון בסדרת הדרמה, הזדמנות שנייה. וב-7:30, הקומדי סטור, התשובה השפויה לעולם מטורף. שלישי בתל אד, אתם לא לבד. I better join my grandson. For chugger number 4. אורך יבש, טעם רב תכליתי של דוקטור מלומד, מכיל ויטמין E, ויטמין A, שמן רוזהיפ ומסנני קרינה. יש לו מרקם עשיר וניחוח מושלם. גרין פיק של דוקטור מלומד, כל הטיפוח בקרם אחד. סבתא שלי הייתה אומרת שהמטבח אינו מקום לגברים. זה היה פעם. עכשיו עם סאוטר, הבישול ממש תענו. שיא הטכנולוגיה הצרפתית, פאנל זכוכית עם ידית מקוררת, מבשל 3 מאכלים שונים בו בזמן. מתכנת אלקטרוני, מתנקה בעצמו, פשוט עובד במקומי. אל תקנה תנור עד שלא ראית את הסאוטר שלי. אתה כזה סאוטרי. קסקסים? פירידקס טיפולי של דוקטור פישר. זה בדוק. לא צריך לטוס 10 שעות לניו יורק. אמריקה, 8 דקות מיילון תל אביב. ברון סנטר, רהיטים, שטיחים, כלי בית, וילונות, תאורה ומצעים. ועכשיו עד 55% הנחה ברון סנטר באר יעקב, המרכז הגדול לעיצוב הבית. כי הגודל כן קובע. הנה השחקנים החדשים ל... ברגול! הכדור הגול, הקרפץ סגול, זה נחק מדהים, הכדור בפנים! הסגול מפתיע והוא מפתיע! הכדור מקפץ מצפרדע לצפרדע, והנה זה בא, הקרפץ מימין והכדור בפנים! כן, מהיום הכדור הוא צפרגול. צפרגול, המשחק החדש של קודקוד. ברגול! גול! כולנו ביחד! גולדן ליידי, קפיצה אחת קדימה. אז מה עושים כשלילדים יש חום או כאבים? סירופ אקמולי, משכך כאבים ומוריד חום. סירופ אקמולי ממשפחת האקמול של טבע. ועכשיו, סירופ אקמולי בשני טעמים חדשים ללא סוכר. טעם תות וטעם פירות. טעמים שילדים פשוט אוהבים. When I put lipstick on, it has to last. I'm Bob Mills. I'm a makeup artist for the motion picture industry. Before, I used to have to retouch lipstick after every take. Not anymore. Max Factor Lasting Color with Lip Tattoo bonds in the moisture on your lips and gives color that lasts. It stays on and on. You don't have to retouch it. It's wonderful. It's the longest lasting lipstick of Max Factor's I've ever seen. And I've seen a lot of lips.
Max Factor with lip tattoo. The makeup of makeup artists. Max Factor International. יש לי כאן תזמורת ושעון עצר, אחת, שתיים, קדימה. הנה הסוללה שטוענת שהיא חיה יותר מכולן. מספיק כבר. ובמקום הראשון, אנרג'ייזר. קסקסים? פירידקס טיפולי של דוקטור פישר. זה בדוק. הרוכסן לא נסגר, אז מה עושים? 1, 2, 3 months. טרימאקס, נרשם בדוק להרזיה. עובדה. עדיין הולך, דבר לא עוצר את השפן של אנרג'ייזר. הוא הולך והולך והולך. היום נראה איך אפשר לשחרר אף סתום. על רין, תרסיס מדוד למבוגרים, ועל רין ילדים, לילדים קטנים מגיל שנתיים. על רין, בכל לחיצה משתחררת כמות מדויקת, הדרושה להקלה, בלי טעם לוואי בגרון. על רין, רק פעמיים ביום. מבצע המאה. מבצע הפרסים הגדול יוצא לדרך. משלמים בוויזה, בתחנות חברת דלק, ברשתות שופרסל, היפרקול ועוד. מקבלים כרטיסי מבצע, מפענחים אותיות, מרכיבים משפטים וזוכים באלפים. במכוניות דיו, בטיסות, בקטנועים, בטלוויזיות, במערכות קול, בשעונים ובתקליטורים. זכרו, כל הקודם זוכה. בקצה העולם, במקום שבו הטמפרטורה מתחת לכל היגיון והתנאים הקשים עולים על כל דמיון, פותחה הנוסחה הנורווגית לטיפול בחפות ידיים סדוקות ויבשות. קרם ידיים ניוטרוג'ינה. קחו לידיכם את ההגנה המושלמת. קרם ידיים ניוטרוג'ינה. טיפה אחת לכל היום. יום יום. שלישי בתל אב. ב8:30 רמת אביב ג', אהבות, בגידות, כוח, כסף ותככים בעולם האופנה הישראלי. ב9:15 עובדה עם אילנה דיין, משדר מיוחד במלאת 30 למותו של יצחק רבין. וב10, מה המשותף לרפול, גל יתרי ואיפה הילד? לילה גוב עם גידי גוב בשידור חי. שלישי בתל אב, אתם לא לבד. ראשון, דודו טופז, מתחייב לעשות מה שאף תוכנית טלוויזיה עוד לא עשתה. ראשון בבידור, בשידור חי, שידורי קשת, ראשון, 8:30. רביעי, הסוד הגדול של מירי נחשף. תחזירי אחורה קצת, תעצרי. יש עליו צלב. בת ים ניו יורק, שידורי קשת רביעי, אחרי גלגל המזל. בנצי בעקבות האהבה, יודלה בעקבות הבחורות, ג'ורג'יאנו בעקבות החתן שברח, והמאפיה בעקבות כולם. הרימו עוגן, מחר, 10:05, סינמה 2, תלת. שלום, אני עינת ארליך, ואני מזמינה אתכם להצטרף אליי ל6:30. שישי וחצי, כל יום שישי ב6:30. היא עדת ראייה לרצח, וכעת היא עלולה להפוך לקורבן. זר שומר עליי, שישי הבא, 8:45, תל עד. פז'ו 306, לפרוץ קדימה, בלי מעצורים, בלי שום רסן, עם יופי מושלם, אמיתי. פז'ו 306, הביטחון הוא בכוח, להיוולד אל החופש. פז'ו 306, מלך האריות, עכשיו הוא שלך. גלגרון, תבליות מציצה, היחידות ללא סוכר, להקלה של כאבים ודלקות בגרון. גלגרון וקל בגרון. A lot of my readers worry how to keep hair looking healthy. Because ordinary shampoos don't condition hair, blow drying and styling can make our hair look this unhealthy. That's why I checked out Pantene Pro V. Its patented pro vitamins penetrate into the hair, so Pantene's treatment system nourishes and protects. What a difference! Now my hair looks so healthy. And it really shines. That's why I recommend Pantene. Pantene Pro V, לשיער כל כך בריא שהוא מבריק. סבתא שלי הייתה אומרת שהמטבח אינו מקום לגברים. זה היה פעם. עכשיו עם סאוטר?
הבישול ממש תענוג. שיא הטכנולוגיה הצרפתית, פאנל זכוכית עם ידית מקוררת, מבשל שלושה מאכלים שונים בו בזמן. מתכנת אלקטרוני, מתנקה בעצמו, פשוט עובד במקומי. אל תקנה תנור עד שלא ראית את הסאוטר שלי. אתה כזה סאוטרי. את השמביס ניתן להשיג ברשתות המשביר לצרכן, השקל ובחנויות המובחרות. מדבר לנשמה. מדיה דיירקט מביאה לכם את אוסף שירי הנשמה המרגשים ביותר, עם ג'יימס בראון, אריתה פרנקלין, שרדי, ג'ון ארמיטריידינג ועוד רבים ומרגשים. באדי טוב, לא ניתן להשגה בחנויות. צלצלו עכשיו למדיה דיירקט 03-63-88-99-4. הרוכסן לא נסגר, אז מה עושים? 1, 2, 3 מאץ. טרימאקס, מרשם בדוק להרזיה. עובדה. אקסנט, אל מיומיטו. רשת אקסנט, בית אופנה איטלקי לנעליים. בגיל 22, חבר שלי הציע לי נישואים. שרפתי. הרגשתי שאני צעירה מדי לבחור נסיך לכל החיים. אחר כך הצעתי מישהו שנתיים. כדי לשכנע אותי להתחתן איתו, הוא עשה לי מנוי יומי בחנות פרחים. הוא היה לה כיפק, אבל משהו בלב שלי אמר, סורי, זה לא זה. אני פשעה לנישואין, אבל אני צריכה לקבל אוקיי מהלב שלי. הפטריה הזאת זה הבית שלי, אז תפסיקו לנסות להפיל אותי. איך אני יכול לקרקר לי בשקט כשהילדים מזיזים אותי ימינה? הוא שמאלה. או-או, מישהו ישלם על זה. רגע. חדש מקודקוד, נשגע את הצפרדע, המשחק שיוציא אתכם משיווי המשקל. כולנו ביחד. השרת את הכביסה, כיבס, גיהץ? לא, שוב לחפש. ועכשיו, קולון אולטרה, אבקת הכביסה היחידה מכילה תחליפי אקונומיקה. קולון אולטרה, יעילה כמו אקונומיקה, מסירה את הכתמים אחת ולתמיד, מתאימה גם לכביסה צבעונית. אורך יבש? קרם רב תכליתי של דוקטור מלומד מכיל ויטמין E, ויטמין A, שמן רוזהיפ ומסנני קרינה. יש לו מרקם עשיר וניחוח מושלם. גרין פיק של דוקטור מלומד, כל הטיפוח בקרם אחד. מכבי תל אביב מארחת, מכבי חיפה בתנופה. האלופה מול סגניתה, בקרב ענקים שכל תוצאה בו אפשרית. מחר, שידור חי, 5:45, ערוץ 2 תל אביב. מוצ"ש בתל עד רואים כוכבים. ב8:30 אקי אבני בפחות או יותר עם שלב נוסף בדרך לזכייה הגדולה ביותר שהייתה אי פעם. ב9:05 הדקה ה-91 עם יורם ארבל ואריה מליניאק על אירועי היום בליגה הלאומית. וב10:05 בנצי ויודלה בסרט הקולנוע הישראלי הרימו עוגן. מוצ"ש בתל עד, אתם לא לבד. מלחשים שיש פה תגלית. לא תראו, לא תגלו. תגלית השנה, שני, ב8:30. זה חי, שני, ב9:30, אחרי תגלית השנה. השבוע במוסף השבת. הצדפות מחוץ לארץ, השוקולד המוכר מכאן, המחירים מעולם אחר. מעדניות יוקרה, כולם יכולים להיכנס, העשירים יכולים גם לקנות. טעם של חול, מוסף השבת, ב8. רמת אביב ג' את חושבת שאני מטומטמת? בחורה הזאת לא מוכנה לקבל את העובדה שבחור זהב אתה בגללי. רמת אביב ג' שלישי 8:30, ערוץ 2 תל עד.